לעולם אתה לא אומר על עצמך אני בן אדם חלש. אם עכשיו בורא עולם היה שואל אתכם שאלה אמיתית, לבורא עולם אי אפשר לשקר. אתה בן אדם חזק או בן אדם חלש? חזק? 100%? בהכל? בעזרת השם. יפה מאוד. יש דברים שאני חזק. יש דברים שאני חלש. זה טבע האדם. בוא נגיד ככה. אני בחסד גופנית חלש. אני חלש. אבל זה בגלל שאני עשיתי את עצמי חלש. אתה מבין אותי? אם יבקשו ממני עכשיו לסדר פה את הכיסאות, אני חלש. אין לי את זה. אתה יודע למה אין לי את זה? כי אני החלטתי שאין לי את זה. אני עשיתי את עצמי קטן בעניין הזה. יש דברים שלא. תפתח גמרא, תלמד, אני חזק. תלמד, אני חזק. כלומר, אני מאמין שאני חזק. לא יודע מה האמת, אני מאמין שאני חזק. אין סוף לנשמה שלך, לגבול של הנשמה שלך, אין סוף. הרב ארו שיהיה בריא, השם ישמרו וחיו, אמר פעם משפט מאוד מאוד חזק, שהוא חרוט בליבי עמוק. הוא אמר, כשם שהקדוש ברוך הוא כל יכול, כשם שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא כל יכול, כך האדם הוא כל יכול. כמובן, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל הקדוש ברוך הוא נפח בתוכך נשמת חיים, הוא נתן לך יכולות אדירות. רק מה, לקחת חלקים מהיכולות שלך ופיתחת אותם, והאמנת בהם, וחלקים מהיכולות שלך וקטנת אותם ולא האמנת בהם. אני רוצה שתהיה לוחם גם בדברים שאתה מאמין שאתה חלש. אל תשכח תמיד, כי במהות שלך אתה לוחם.